שמה שהפריע לו זה דברים הרבה פחות, נניח, מציקים מעכשיו, במהות, בהרחבות שלהם. הוא יכול להיות שהפריע לו באותה רמה. דברים אחרים. אבל באותה רמה שלי מפריע נכון, לו דברים אחרים. אחרים. נכון, נכון, נכון. נכון, ולכן לא אמרתי שזה באופן מוחלט. אמרתי, ביחס לדברים שמציקים לך היום, ואת מסתכלת על תינוק, את אומרת, לא מפריע לו בכלל מה שמפריע לי היום. לי כתינוק את לא הפריע בכלל זה וזה וזה. אני אומר לך עוד פעם, יש שלב בחיים שאת צריכה, איך קוראים לזה, לשחרר לגמרי. מבחינתי זה כמו לצאת מהמשחק, לגמרי, וזהו, ומה שיהיה יהיה. כאילו מקב, עכשיו תביני, עכשיו הדבר הזה, זה לא בוא נשחרר ונמשיך, כאילו אי אפשר לפזול, אתה לא יכול כאילו חצי. זו שאתה בחוץ, או שלא. עכשיו אתה לא יכול להגיד, טוב רגע, אבל בוא נשאר מחובר בשרשרת. זה התמסרות מוחלטת לביטול, ואז אין אני. בדיוק, ואז אי אפשר להתחייב לך מה יהיה אחר כך. ומה אתה מתכוון שיש... אפשר רק להתחייב לך שאני לא יכול להתחייב מה יקרה אחר כך פה, עם הגוף שלך. אני כן יכול להתחייב לך שאם תגיע לשם לא יהיה אכפת לך מה קורה פה. ומה התכוונת שאמרת שיש רגעים מסוימים בחיים? לא אמרתי רגעים. אמרתי רגעים? כן. יש רגעים מסוימים בחיים. שמה? שאתה צריך לוותר על הכל, ככה. אני לא אמרתי את זה. יש לנו וידאו. אמרתי, יש רגע. לא ברגעים, רגע. זה מספיק שזה יהיה רגע אחד, זה לא רגעים. פעם אחת עשית זה וסיימנו. למה רגעים? מה קשור רגעים? אם אמרתי רגעים, טעיתי, זה לא קשור. לא, אז את לא שמעת נכון, כי את הלבשת את זה מה שחשבת שזה אומר. יש רגע, זה כמו שלב, דע לך בלי, בסוף מתים, בסוף זה. די לך, בשלב כלשהו, התודעה שלך, תצטרך לשחרר. זה מוקדם או מאוחר? לא רוצה, רוצה לדחות את זה, דחי את זה. רוצה להישאר פה, תשארי פה. אז אני אצליח יותר? גם. אבל מי יגרום לך לרצות יותר? אני שקיים פה. נכון. זה סוג של משאבה, זה כמו חור שחור בקוסמוס, שאם אתה נכנס לתוכו, אתה לא יוצא. יוצא מהצד השני. איפה הצד השני? בחור הלבן. אין צד שני. בטח שיש בחור שחור. יש פה קוסמוס. זה הקוסמוס, יש פה חור שחור. אוקיי. מה זה בחור שחור? שמה שנכנס, לא רואים איפה הוא יוצא. אוקיי. אין, הוא לא יצא מצד שני, אין צד שני, אין, הנה, עמדנו בצד השני, הוא לא יצא. בסדר. נכנס ונעלם. זה כאילו, הוא לא פולט אנרגיה. כן. אומרים שהוא עבר ליקום אחר. נכון? בתפיסה, הוא נכנס חור שחור, עבר ליקום אחר. בסדר. אוקיי. למרות שהוא לא עבר ליקום אחר, אל תדאגי. הוא עדיין ביקום שלנו, רק בממד מקום אחר. אני אומר לך את זה, הם לא מבינים את זה. זה בתוך הממד מקום שלנו, רק בסוג חומר אחר, סוג אנרגיה אחרת, אבל זה עדיין לא עבר ליקום אחר. יקום אחר זה מחוץ למקום בכלל. זה לא מחוץ. חור שחור לא מעביר אותך חוץ למקום. אתה מדבר על בו זמנית. אבל שאני באתי להגיד שגם בחור שחור אתה לא נשאר בחוץ לגמרי, אתה לא עובר ליקום אחר. אתה עובר לסוג ישות אחר, לסוג חומר אחר. אוקיי, הם קוראים לזה יקום אחר, אבל זה לא יקום אחר. ברעיון שלך... אמרת שזה כמו החור השחור. באנלוגיה אלינו. כן. רגע, אבל מה באתי להגיד? שחור שחור יש גם בעיה להתקרב אליו. כן. כי אתה צריך נגיע לי לנסוע במהירות מסוימת כדי להתקרב אליו, אבל ככל שאתה מתקדם אליו יותר, הוא גם שואב אותך יותר. משהו כזה, כמו כדור הארץ. שהוא כאילו שואב, ככל שאתה מתקדם יותר, הוא שואב אותך יותר, אבל אתה צריך איזו תאוצה כדי להיכנס אליו. משהו כזה. מה שאני מנסה לומר, שבסופו של דבר זה ישאב אותך, זה לא את תשחררי, זה המציאות תגרום לך לשחרר, כי אם את שחררת אז לא שחררת. טוב, אני שחררתי, אז מה עשיתי בזה? אני שחררתי, אז עוד לא משוחרר. זה מופעל עלייך? מופעל עלייך כוח חיצוני שישמיד אותך, אוקיי? אוקיי. אבל את יכולה להתעדד איתו, להתקרב אליו, וזה ואז הוא ישמיד אותך. ישמיד אותך במובן הטוב. ישמיד אותך, הכוונה, ישמיד לך את כל הברדק. את כל העני. את כל העני, יש, אין, טוב, רע, כל הסיפור. מה זה הכוח הזה? קוראים לו המוחלטות. חשיבה מוחלטת, חשיבה קיצונית. אבל זה לא פחות אחד, כי אם זה פחות אחד, זה עדיין בפשרה. תמיד, זה חוויה אחרת. זה לא חוויה כזאת של לשבת פה על הכיסא. זה משהו אחר. אוקיי.
בעוצמה שלו זה משהו אחר. זה משהו שהוא כל כך חזק שהוא כאילו, כמו תחשבי שנכנס לתוכך משהו, הוא ממיס אותך, ואז את לא נשארת יותר. נגיד שאת חובה כאב, ושאת חובה רק את הכאב, לדוגמה. בוא נגיד שאת חובה הנאה, ואת חובה רק את הנאה. זהו. רק אבל. זה אומר רק שבאותו רגע לא ידעת שום דבר מעבר לדבר. אולי. אבל זה משהו שממלא אותך לגמרי. כאילו זה לא בחצי. נגיד שאת שותה. דוגמה, וזה את חובה חוויה של רוויה, נכון? אבל גם תוך כדי שאת חובה את החוויה של הרוויה, זה לא החוויה היחידה שלך. כי את עדיין מודעת לשאר תחושות הגוף, את עדיין מודעת לבעיות בחיים. החוויה לא מילאה אותך ב-100%. את לא חווית רק אותה. את זכרת עדיין איך קוראים לך, לא, היא לא רק היית איתה אחד. יש חוויה שזה אחד, זה מבטל את כל שאר החוויות. משהו אחר לגמרי, בסיפור. בקטלוג זה משהו אחר. זה נמצא בקצה האחרון. נסיע עד הסוף, תסיע עוד קצת, זה שם. ואז ימין. לפי מה שאתה מתאר... יש דרך להגיע לשם. איך? ספר. לפי מה שאתה מתאר... לא משנה מה אני אעשה, וממילא, או מה אני אבין, או כמה אני ארצה את זה, ממילא המוחלטות היא זו שתפעל עליי. לא הבנתי. כדי לה, אם אני נורא רוצה להגיע למקום הזה, זה לא... הוא לא בהכרח, הוא לא... תביני, אם תגיעי לשם, זה כבר לא ישנה לך אם הגעת לשם או לא. זאת אומרת, ואחרי שאני אגיע לשם, מה אני אחשוב על היום? תגידי, לא צריך להגיע לשם. הבנתי מה אתה אומר. לא, תהיה רק מודע לזה. שאחרי שתגיעי לשם, ותסתכלי על זה. כאילו אם את רוצה לדעת מה תחשבי על מצבך היום כשתגיעי לשם, תחשבי שמצבך היום הוא טוב איך שהוא. אני מבינה את העניין הזה, שכשאני אהיה שם, לא יהיה לי שיפוטיות בכלל, הבנתי. אוקיי. אני נגיד לא מנסה להגיע לשם, זה מה שאני מנסה לומר. כי היית שם. אוקיי, משם אני יודע שזה בסדר שאני פה. נו. לא, כאילו, התכלית היא לא שם. זה מה שמנסה לומר. התכלית זה לא להיות שם. מטרה היא לא להיות שם. לא, זה לא כתכלית, ורק שם זה טוב. לא, לא. כי אז אמרנו שזה לא טוב. סוג של תכלית זה להיות שם וואנס, ואז להבין ש... אני ממליץ בחום. אוקיי. ונתקדם עם זה רגע. אוקיי, ואז כן. ואז אתה אומר לי, את יכולה לעשות עבודות הכנה. שאת קיצורי דרך, בוא נקרא, דרך לי לקרוא את הספר. לא, לא לקרוא, להבין. כן, לקרוא לסדר, אוקיי, כן, אוקיי. אני יכול לקרוא בשביל להבין, אני יכול להסתכל עליו עד מחר. אתה אומר לי, זה דרך, זאת דרך. הנה, זה דרך שיכול לכל. יותר קצרה מאשר לפצח גרעינים. אני שואלת אותך למה. למה זו דרך יותר קצרה? מנקודת מבט מסוימת, הכל שווה. בסוף הכל אקראי, אם זה יקרה, זה יקרה, לא יקרה, לא יקרה. אבל באופן יחסי, סיבת תוצאה, זה יותר ממוקד. למה? כי התהליך הוא שכלי. מי שצריך לחוות את זה, דיברנו על זה גם על זה פעם, מי שצריך לחוות את זה זה השכל, והתהליך הוא שכלי. ולכן, זה תהליך שכלי. אני מלך מתנסות אישית שלי, מה שהביא אותי לזה זה השכל. כן, אבל אם אני אבוא לדוגמה שלך, לך לא היה את הספר שלך להשתמך עליו. נכון, ולכן לא, אבל עדיין אני קראתי את זה, רק המצאתי את זה מעצמי, כאילו. היה לי את זה, רק מעצמו זה בא, רק זה לא בא מהספר. תקשיבי, מה שכתוב פה בספר זה בעצם מה שהבנתי לפני שהבנתי. זאת אומרת, מה הבנתם? אוקיי, ולפני, כאילו מה היה בתחנה אחד לפני האחרון? מה היה השלוש שאלות האחרונות ששאלתי לפני הסוף? עכשיו, בשאר הספרים כתוב מה שאלתי לפני ששאלתי את זה. אז הספר הבא יהיה כתוב מה ששאלתי לפני ששאלתי את זה. כי ראיתי שזה אנשים אומרים לא הבנתי את השאלה בכלל. אני אומר לו, טוב, יש שאלות אחרות, תשאל אותם, תסיים כיתה א', אחרי נביא אותך לכיתה ג'. זה... מה שזה כאילו החומרים הכי חזקים. זאת אומרת, בתיאוריה, אם אני אשב ואני אחכה, אמתין לספר הבא שלך, אני אבין את הנקודה היותר מוקדמת, היותר בסיסית. נכון, את לא צריכה לחכות, יש לך אותו את הטקסטים, כבר את יכולה לקרוא אותם. לא, בעיקרון שתדעי. אבל גם אין לזה סוף, כי כל דבר זה הקדמות למשהו, זה הקדמות להקדמות. תקשיבי, להגיע למוחלט, זאת ההקדמה האחרונה. מה שכתוב בספר להיות אלוהים, זאת ההקדמה האחרונה. את אומרת, אוקיי, ומה אחד לפני האחרון?
זה כמו נגיד שיש לך משחק עם 10 שלבים. את אומרת, תקשיב, אני רוצה לנצח. אבל אנחנו תתחיל עם השלב העשירי. אני הבנתי. את אומרת, לא יכולה את העשירית, את הרגילית הקודם. אני הבנתי אותך, אני מנסה להבין. אתה אומר שזה היה בתוכה לפני, כל מה שכתוב בספר. הכל. זה לא מהפרספקטיבה של אחרי, זה פרספקטיבה של לפני עם שילוב כזה. כן. זה יכול להיות שבשביל מישהו אחר, הספר שלו הוא אחר. הבנתי, את אומרת, אולי הוא יעבור משהו אחר לפני. קודם כל, את מכירה? לא, הנה מישהו אחד מכיר, אומר לך, זה הדרך. את אומרת, אולי בדיוק אני אלי דרך אחרת. קודם כל, הסתברותית, הנה מישהו אומר שזה עובד. אומר לך, הנה, זה עובד. יכול להיות שיש דרך אחרת, אבל אם זה בטוח עובד, תראי, צריך להגיע להר, אפשר להגיע מכל הדרכים, לניח. אבל יש דרך אחרת שבטוח פתוחה. למה לחפש דרך אחרת? הנה, אמרו לך, הנה, זה פתוח. אבל אתה נמצא דרך קיצור. אבל אני לא מבינה, זה שאתה אומר לי שזה עובד, בזה אני מורה להשתכנע. לא, זה אומר שאתה מורה לבדוק את זה. אני מורה לבדוק את זה, נכון? אז כמו שאני בודק... אני לדוגמה, בדקת למה הלכתי על הקו חשיבה הזה, כי רבי נחמן המליץ עליו. אמרתי, יכול להיות שגם זה לא יעבוד. אבל אם כבר בודקים, בוא נבדוק קודם מישהו שאמר שזה יעבוד. עכשיו, אז למה לא בדקתי שיטות אחרות? כי חשבתי שמה שמציעים בסוף לא תואם את מה שאני רוצה. מה שהוא מציע בסוף תואם את מה שאני רוצה, ולכן אני אנסה את מה שהוא המליץ. אבל בדקתי שיטות נוספות. כן. עוד פעם, יש מלא שיטות, עוד פעם. אבל אז גיליתי שאני בכלל לא רוצה את מה שהם מביאים אליו. ואם את זה, אז לקבל את זה, אבל לא רוצה את זה בכלל. ואז בסוף אמרתי, טוב, מי בכלל מדבר על מה שאני רוצה להשיג? קודם כל בוא נראה מי אומר שהוא מוכר את מה שאני רוצה לקנות. וואלה, הנה רבי נחמן אמר, אני אתן לך את מה שאתה רוצה לקנות, מה אתה רוצה? מה שאתה רוצה אתן לך. אמר, ראיתי, הבנתי, כאילו זה, וואלה, זה נראה לי הכי קרוב למה שאני מחפש. הוא הציע לך במכולת שלו את הכל. לא, הוא הציע לי את השלמות של השלמות אחריה, את המוחלטות, את החיסרון, את הדבר מפוחו, הציע לי את הדברים שאצל שאר החבר'ה לא הציעו אותם, או הם לא שכנעו אותי שמציעים אותם, מבחינתי גם עשיתי את מה שהם אמרו, קיבלתי את מה שזה, וראיתי שלא מה שאני מחפש. הוא היחיד שידעתי שלא יישם לי את הדרך שלו. את כל הדרכים ניסיתי, ככה, ככה, ניסיתי, הוא היה כמובן, יש, מה אתה רוצה, חיובי, חיובי, מלא, מה שאתה רוצה, כל השיטות. נוסו השיטות. אבל לא ראיתי שאני לא רוצה את זה. מה זה נותן לי? הייתה שיטה אחת שידעתי שעוד לא ניסיתי אותה, ושידעתי שעוד לא חוויתי את מה שהוא טוען שיש בסוף. מה הייתה השיטה? של רבי נחמן אומר, תקשיב, אם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, תבין את מה שאתה לא יכול להבין. לדוגמה, המוחלטות, כשאדם משיג את כל מה שיש ביד האנושי להשיג, אז עכשיו שכלו שכל הנקנה. הוא אומר, תקשיב, יש משהו שאם תבין את כל מה שאתה יכול להבין, אתה תבין דבר חדש שלא יכולת להבין אותו קודם. ורק אחרי שתבין הכל, רק אז תוכל להבין אותו. כאילו הוא אומר לך, תקשיב, אתה רואה את ההר, דוגמה, נגיד יש הר, הר. עכשיו, את מסתכלת מלמטה, מה יש על ההר? מקרר. הנה מקרר מסתכל, בוא נגיד, מקרר. עכשיו אומר לו, בוא נטפס, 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 נטפס. רבי נחמן אומר לך, תקשיבי, אם תטפסי על ההר ותעמדי על ההר, את תראי שם פתאום בניין עד הירח, עד השמיים. אתה אומר, מה זאת אומרת? תראי רמדת פה, לא רואה את הבניין. נכון, כשתעמדי על ההר, תראי את הבניין. אבל זה משהו אחר, זה לא משהו שכאילו לך, ועד שלא עמדת על ההר, לא ראית את הבניין של ההר. הוא אומר לך, יש שכל, יש שלושה שכלים, שכל בכוח, שכל בפועל ושכל הנקנה. יש לך שלושה פוטנציאלים של התודעה. הוא אומר, אבל את השלישי אתה לא יכול חלק, אתה לא יכול להגיד, טוב, תן לי אותו חלק, זה או שיש לך אותו או שאין לך אותו. תסיים את מה שיש לך, תקבל את מה שאין לך. אז הוא גם מדבר על שיטה. הוא ברור שהוא אמר שיטה, אבל הוא לא פיתח את זה לרמה כזאת. לא, קודם דיברנו... הוא אמר שיטה, הוא אמר, מה השיטה שלו הייתה? תבין את כל מה שאתה יכול להבין ותצמד לאמת באופן מוחלט. זה היה השיטה שלו. במה, במי, מה לשאול, איך לשאול, ותעשה התבודדות. תברר עם עצמך משהו. מה לברר, איך לברר, מה לשאול, איך זה קשור, מה זה קשור, לא הסביר. אז אתה כביכול פרסת ל... אז אני התנסיתי בתהליך, ועכשיו אני משתף אחרים, מה התהליך? יש דרכי קיצור, דרכי הקיצור זה אמונה. את יכולה עם אמונה להאמין לי שבסוף זה אחד ולחיות פה יותר טוב. אבל אם זה לא מספק אותך אמונה, את צריכה שזה יהיה שלך, שלך זה לעבוד. האמונה או הידיעה? אמונה זה דרך קיצור. את יכולה להאמין לי שבסוף זה לא משנה ולהירגע. את יכולה להאמין, וואלה, הנה אליעד אמר לי שזה בסדר שאני פה, אני סומכת עליו. סבבה, אבל זה תמיד יהיה באופן יחסי.
את לא, את חובה את זה, את חובה את זה עם אמונה, עם מדמה, עם דמיון.